מה קורה חברים עוס? ואדיוס. אז הגעתם לערוץ של כלב של קשת. אני כלב של קשת, אבל אני כבר לא כלב של קשת, אבל שיהיה. והיום אני הולך עם המתוקה שלי לבית ספר. אוי חומת שלי. ואז הגענו, ויאללה, בוא נתחיל. טוב, יאללה, תישאר בלוקר. אוקיי. יאללה, בואו נלך לקיטוס. מה זה, איפה כולם? אוקיי. למה היא מחזיקה את הברכה? תקשיבו, היום הגיעו מעט תלמידים, אז פשוט נתמודד ונעשה את השיעור. מי רוצה לפתור את התרגיל? שיהיה אני אפתור אותו. זה קל. נכון מאוד, אז אתם, אז הם, וכך עושים את ה, ועם הגלובוס הזה אפשר להיות ה, לא, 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 בינתיים, תתקרב. סוף סוף הצלחתי לפרוץ דה. או, מה זה? שלג! וואו! וואו! ספרי שלג! ייי! איזה כיף! אומי גאד, מה זה? אומי גאד, הם חוזרים! מה? כבר צלצול? טוב, אם כך, אז לכו. אומי גאד! מה קרה כאן? אוי, נו! מה קרה פה? אומי גאד, מה קרה פה? את עשית את זה? מה? לא! כן, בטח! אולי את עשית את זה? ממש לא, את! כן, נכון, זאת את! אנחנו אומרות למורה! מה? זאת לא אני! מורה, מורה, מורה! כן, היא הדליקה את זה, איך שלא קוראים לזה. לא, אני לא עשיתי את זה. רוצה אפילו לבדוק במצלמות הבטחה. כן, אוקיי. יאללה, בוא נבדוק. במצלמות הבטחה. במצלמות הבטחה. סוף סוף הצלחתי לפרוץ את זה. ומה זה? אומי גאד, הם חוזרים! אולי אני חייבת לצלצל. אומי גאד, הם חוזרים! כלף? בבית ספרנו? לא מקובל עליי! עכשיו את הולכת למנהלת! מה אני קשורה לזה? את קשורה לזה מאוד, לכי למנהלת, עכשיו! אני הולכת ללמד את הכיתה שלי עכשיו, לא בסדר, לא בסדר, באמת לא בסדר. תקשיבי, בגלל שאת הבת של ההורים שעשו את סמסונג ואת האייפון ואת ממש עשירה ומקובלת, אז את יכולה להשתחרר. יש, תודה, אני יכולה להיך המנהלת. גם אני. מה יהיו שאני אמסור? אני אמסור להורים שלי שיביאו לך טלפונים חדשים. לכל המשפחה. ביוש. ייי, ויתרו לי על העוני. מה? ממש לא, זה לא מקובל עליי. טוב, עכשיו יש הפסקת אוכל, אז תתחפפו. ביי. הפסקת אוכל. תודה, מנהלת, אני חולה עלייך. גם אני עלייך. טוב, יאללה. היי חברים, עוס. אז, וואי, אנחנו חולים עלייך, את אלופה. תודה. אין עלייך. כעבור אחרי פטפוטים. בינתיים, היא שכחה מהכלב ושמה את התקשר עם הכלב. תדמו מה הראשים ברקע. אז היא הניחה את התיק. אלה כולם! כלב?
בבית ספרנו? לא מקובל, נקרא למנהלת, מי שם אותו פה? מה, לא אני, לא אני. אני בכלל אלרגית לכלבים, גם אני אלרגית, גם אני. זאת אי! מה, זאת לא אני? כן, זאת כן את, כן נכון, זאת את, כן, כן. רואה? זאת את, זה לא מקובל. מה, תעוף ממני כלב מכוער. זה שלך, אני אוהב אותך. מה? הוא לא כאב שלי! אני אוהב אותה וזאת הבעלים שלי! רואה! הוא אמר את זה! בואו נעיף אותה מהשולחן! אופי מכאן! מה? מה? אתם לא יכולים לעשות את זה? אנחנו כן! נביא את אחותך במקום! מה? עכשיו אופי מהמקובלים! לא מאמינה שאני צריכה להחזיר אותו. אוף, עכשיו רק בגלל הכלב הזה כולם עשויים אותי. אוף, נפל יתי. להחזיר אותו למזבלה. אני הולכת להחזיר אותו למזבלה. טוב, אני מחזירה אותך. ביי, כלב האהוב שלי. מה? לא, אבל אתה אהבת אותי. ביי. ושוב אני מוצא את עצמי במזבלה המחורבנת הזאת. יאללה, ביי, חברים. נתראה בפרק 6. 7. 6, נכון. ביי, נתראה בפרק 6.